שלום גילה. שלום. ברוכה הבאה. תודה. אני רוצה לשחק. את רוצה לשחק? כן, מאוד רוצה לשחק. בסדר, את יכולה. אבל עם הילדים. בבקשה, את יכולה לשחק עם הילדים. במה את רוצה לשחק איתם? אני רוצה לשחק איתם במשחק של ענבים במספרים. בבקשה גילה, נחמד מאוד. בדיוק היום למדנו על הגפן, וזה מאוד מתאים משחק של ענבים. יופי, אז יש לי כאן קובייה. ואת הקובייה אני... לא גילה, את הקובייה לא אוכלים. את הקובייה זורקים. ואז רואים איזה מספר יצא. טוב, אז בוא נראה. אז את הקובייה אני זרוק. ויצא לי מספר... 1, 2... אז אני לוקחת את הענב ושמה אותו על מספר 2. הנה, על מספר 2. יופי גילה. ומה עכשיו? אני לוקחת עוד פעם את הקובייה, זורקת אותה, ויעשה לי המספר 1. אז אני לוקחת עיניו ושמה אותו על המספר 1. כל הכבוד גילה. ועכשיו? עכשיו אני לוקחת עוד פעם את הקובייה, זורקת אותה, ויצא לי המספר. בוא נספור. 1, 2, 3, 4. עוד פעם נספור. 1, 2, 3, 4. יפה מאוד. אז איפה את שמה עכשיו את העיניו? בוא נראה. זה מספר 1. זה מספר 2. זה מספר 3. וזה מספר 4. אז הנה אני שמה אותו פה. כל הכבוד גילה. כל הכבוד גילה. ועכשיו? עכשיו אני לוקחת שוב פעם את הקובייה, זורקת, ויצא לי המספר הזה. בוא נספור כמה יש פה. 1, 2, 3. יופי. אז עכשיו אני אקח עוד פעם ענב בפה שלי. אני לא אוכלת אותו. אני שמה אותו על המספר 3. יפה מאוד גילה. ומה חסר לך? הנה המספר הזה. עוד מעט. אני לוקחת את הקובייה, זורקת אותה, וסופרת. 1, 2, 3, 4, 5. יש פה 5 נקודות, אז אני לוקחת עוד פעם עיניו. ושמה אותו על מספר 5. הנה, המספר הזה. יפה מאוד גילה, כל הכבוד. בואי נראה. 1, 2, 3, 4.